הכל תקן אותי מנופה, הנהג. ואז תקן אותי בבית ספר, ובאמת מוכר אותי, וזה. ובאתי אליכם, אני אתם כאילו, מה, חיילים? או משהו מגדולים? עזבו להיכנס שם או לא? לא, לא עד לשם, אבל שם הם ביררו מה גורלם. כי כל הזמן אמרו, יחידה מקוצרת, לא מצליחים להפסיק אותה, נשאר להיות איתם בקשר. העונה אמרה, זה קורה לצפות, זה גם אני הייתי במסתמות. והוא נסע עם האחים, והם חזרו חזרה הביתה, והם נכנסו, ויוצאים השארו שבר שמה, מה שקרה את זה בחיים. אבל סוף נתנו אותו, אמרו? אז זה מה, כן, גם נשאר אחת מתוך חמש. כן. אחת זה?